מה קורה בשכונה? יש רוחות בכל פינה, בסמטה וברחוב, תשכחו מלילה טוב. זה מפחיד שיעלמו ולתמיד. שיא הכוח, לא לשכוח, להאיר את הלילה. ממריאים אל השחקים ואת הרוחות לוחקים, יצורים מרושעים מחכים שם בין הצללים. היי ליב, מה קורה? איפה אנדי? נחש מה, הוא כבר בבית הספר. וואלה, אנדי בבית ספר? כן, הוא אמר שהוא הולך לבית הספר מוקדם כדי ללטש קצת את הפרויקט שלנו. יש! סוף סוף! הוא מתחיל להקשיב לי! ידעתי שאנדי יחזור להצליח בזכותי! סוף סוף הוא מקשיב לך, תן לחיות באשליות. ויתרת כבר? 80-73, קבל את זה! משחק חוזר, אחרי בית ספר. ראיתם? קלטתם איזה כוח בפעולה? היי, חכו! בחייכם, נו, ברצינות! רק רגע מייקי, המנה הרגילה שלך. אנצ'ובי בלחמניה מלאה, סירופ שוקולד, חרדל ווסאבי, סוכריות ומלח תפוס, 100% זכן גבר. לא, עזוב אותך רולנד, זה בשביל הפרויקט המדעי שלנו. אנחנו מגישים הבוקר. נכון אנדי? ארטיק, בננה לידה בבקשה. תודה. נתראה רולנד. יום מעולה ילדים. אנדי בייקר, דרייק מילר. יש לך משהו ששייך לי. אתה מדבר על זה? תפוס! תפסתי! ביי דרייק! חבל שתאחר לשיעור, בובי, תעשה משהו! יו, תעשה לי סולם גנבים. דרייק? במסגרת הפרויקט שלנו, היום אנחנו נדגים לכם את הכוח הרב של משאב אקולוגי שבדרך כלל מזלזלים בו. מה, בננה? לא, רג'ט, הבננה הזאת היא פשוט כלי חינוכי שנועד להדגים לכם בדרך מדויקת את מקור הכוח שעומד בלב הפרויקט הזה. קבלו את השמש! השמש! מישהו יעזור לי! מה קורה כאן? ילדים, זה פשוט מרתק. תופעה נדירה של קיפאון ספונטני. מדהים! זאת עוד בננה קפואה! כמובן, אנדי. אבל נשתמש במכשיר שלכם כדי להפשיר את חברכם ללימודים. טוב, בסדר, אדוני. ליב? האמת שזה ממש מגניב. יואו, זה הבננה לידה שלי! לא לגעת, זה שלי, אומרים לך. היי, כדור שלג! תתרחק מאח שלי! מיס ג'ונס, את ראית את זה? את מה? את רוח הרפאים. אנחנו מדברים כאן על שד קרח רמה 6 שנקרא קור מקפיא.
המתקפות שלו מסוכנות, אבל לא משהו בלתי הפיך במצבו הנוכחי, אבל אסור לו בשום פנים ואופן, לא משנה באילו נסיבות, לבלוע אף חלבון קריוגני מוצק, אחרת הוא פשוט יעשה חסד יותר! שזה אומר, אל תיתנו לו לאכול שום דבר קפוא. כן, אין בעיה. הדבר היחיד שקפוא פה זה והרי התחזית הולך להיות קר מהרגיל. בואו נצנן את ההתלהבות שלו. קדימה, גוסט פורס! יורי! מי? גוסט פורס! אני קופא כאן מקור! מה נסגר עם החליפות האלה? אפשר לכוון את הטמפרטורה או משהו? הנה מצאתי. חזק! מכאן! אוי לא, מר פסקל. יופי! מה עכשיו? אוקיי, שימו לב צוות, הנה התוכנית. אני אקח דגימה! אני אחפש בבניין. אין כלום, הוא ריק. תנו למקצוען לטפל בזה. זה מעניין. אקטופלזמה משולשת והופכית, שרידי אשלגן, חומצת מלח וסוכר. ידעתי! זו תגלית פשוט מדהימה. זאת גלידת בננה. מעולה. תודה, אנדי. באהבה. חבר? חבר'ה? רוצה גם? חבר'ה? תודה, אבל לא. אני אכלתי בריא הבוקר. חבר'ה! מה? הוא ממש חזק. חכה רגע, הקפטן של הנבחרת כאן. זמן לבננת פליט. או שלא. יורי! שר הרוחות! אל תפתח את המשאית! הבננה הזאת לא מתוקה יותר. קדימה! נראה לי שהבננה הזאת כבר רקובה. טוב, הוא דומה משהו. אוי לא, אם לא נתקן את זה... העולם כולו יצלול לעידן קרח חדש! עידן הבננה הקפואה! הפרויקט המדעי הבא שלך? פרויקט מדעי? זהו זה! מיץ, תפערי חור בין העננים.
קראש, תתמודד עם הלולאה! זאת אומרת אפקט ההתכנסות? אותה תוכנית כמו בפרויקט המדעי שלנו, רק הרבה יותר גדול. אז אני אכין לכם את הבמה. יו, בנננק! החלקת פעם על הקליפה של עצמך? אתה נראה כאילו נשרת מהעץ ונחמדת בכל ענף בדרך למטה. קראש, מוכן? כוח פרקטלי! קץ הרוחות! זמן לתקן את הבננה! בויה! כל הכבוד, חבר'ה. תודה, מיס ג'ונס. רואה אנדי? הידע שרכשת בכיתה יכול להיות שימושי גם בחיים. תחזור על זה, מייק? סליחה, לא הקשבתי לך. אמרתי ש... יו, דרייק! זמן נקמה! ערב טוב, גבירותיי ורבותיי, וברוכים הבאים לטקס הנעילה היוצא מן הכלל שלנו. היה זה כבוד עבור המוזיאון להציג את מסכת פרעוסס השני, פלא ממצרים העתיקה. ואנחנו מודים למר קולינס על שהשאיל לנו את היצירה מהאוסף הפרטי שלו. העונג כולו שלי, פרופסור פסקל. לכבוד הוא לי לחלוק עם העיר ניו יורק. אבל עכשיו היא חוזרת אליי שוב למקומה ראוי. אמא, נכוויתי בלשון! את קראש אני הכי אוהבת בגוסטפורס. תראו אותו בפעולה. האסטרטגיה המבריקה שלו, המהלכים המגניבים שלו, וכחול. אני כל כך אוהבת את הצבע כחול! אבל הוא אפילו לא מתקרב ליכולות של פיורי. אוי נו, הוא הכי מאפן בהשוואה לקראש. בכל מקרה, שמחה שאהבתם. נתראה בבית ספר אחרי האוכל. אנחנו לומדים על פרעוסס השני. כאילו הפרעה הכי אהוב עליי בדוק. בונה, צ'ארלי מעריצה שרופה שלך. ואני מעריץ שרוף שלה. אז למה אתה מחכה בדיוק? היא מעריצה של קראש. אבל אתה הוא קראש. תשכח מזה, אנדי. קדימה! אתה לא קולט שצ'ארלי נותנת לך הזדמנות של פעם בחיים? אבא שלי? המסכה! אתה יודע, זאת שאבא שלך קנה, הפרעוסס השני, שהוא הפרעה שהיא הכי אוהבת בדוק. תחשוב, אתה, פלוס המסכה, פלוס צ'ארלי, שווה חתונה מלכותית במצרים! פשוט קח את המסכה ותחזיר אותה אחרי הלימודים. כן, אבל אבא לא ייתן לי לקחת אותה ללימודים. אתה רוצה שצ'ארלי תאהב אותך, או אותך בוואנזי הכחול הזה? נו, אז הבאת? אז הנה התוכנית. תיכנס לכיתה האחרון ותלבש את המסכה על הפרצוף. מדהים, אה? זאת המסכה הסופר יקרה והיחידה במינה שאבא שלך שומר עליה כאילו היא החיים שלו? תאמין לי, זה הולך להיות פשוט פרעוטסטי. לשיעור שלנו היום, אני... איפה שמתי את המצגת שלי? מייקל קולינס, למה אתה מחוץ לכיתה ועוד בתחפושת המגוחכת הזאת? מר ולדובסקי? היא מוחרמת. אביך ודאי ישמח לאסוף את המסכה הקטנה מהמשרד שלי. ניכנס לכיתה ברגע זה. הריעו לפרעוסס השני!
אחי, איפה המסכה הזאת? ולדובסקי. איך תשיג אותה חזרה? אני לא, הוא מתקשר לאבא שלי. אני בצרות חבל על הזמן. לאור האירועים האחרונים, היום נדבר על פרעה פרעוסס השני. וואו, שמעת? המסכה של אבא שלך אגדית. וגם מקוללת, אבל על זה כבר עליתי לבד. ההישג הידוע של פרעוסס השני היה לבנות פירמידות ביום אחד. למרות שאיש מעולם לא הבין כיצד הוא עשה זאת, האגדה מספרת שהוא גייס לעזרתו כוחות על-טבעיים. תלמידים, בואו נמשיך את השיעור בפארק, בסדר? חם מדי כאן. חם מדי. מי זה? בובי? מיס ג'ונס? את שומעת אותי? מיס ג'ונס! מוזר, בדרך כלל מיס ג'ונס ישר עונה. קדימה, גוסט פורס! קודם מיס ג'ונס. כשיש רוח בסביבה, גוסט פורס בפעולה. ג'ונס, איפה את? אני כאן! היי חבר'ה, מיס ג'ונס? מה את עושה בתוך הבופריזר? זה בגלל פרעוק. גל החום שמתפשט בניו יורק מרוקן את אנרגיית הבוש שלי. כל המידע שאתם צריכים נמצא במערכת. פרעוק, רוח רפאים ברמה 7 ממשפחת המוזרואיד, הוא מפיץ חום שחזק מדי אפילו עבור רוחות אחרות. עליכם לעצור אותו בכל מחיר, לפני שישאב מספיק פחד כדי להפעיל את מצב בוסטר. קדימה, גוסט פורס! גוסט פורס! לא לפחד! פיורי! קראש! גוסט פורס! לפי המפה של מיס ג'ונס, רוח הרפאים צריכה להיות כאן. מה, כבר? החום של פרעוק משפיע על אנרגיית הבוש שלנו. נימנע מלעוף כדי לחסוך באנרגיה. אז איפה הוא מסתתר? גוסט פורס מגיעים להציל את ניו יורק עוד פעם! צ'ארלי! קראש, לא! איבדנו את קראש! והכל הולך להסתבך אפילו יותר. הוא עובר למצב בוסטר! אוקיי, עכשיו אנחנו יודעים איך הוא הצליח לבנות פירמידה ביום אחד. מוכרחים למהר. אנרגיית הבוש שלנו מתרוקנת יותר ויותר. תישארי כאן, בסדר? בטח
יש לו נקודת תורפה. גם לי יש רוחות רפאים ממצרים העתיקה. אז הנה תזכורת להימנע מכל מגע. המומיות הן נקודות התורפה. נשחרר יותר כדי להפוך אותו לחלש יותר. אוקיי, קיבלתי. מטר מטאורים! זה עובד! היי! כמה טוב לחזור, חבר'ה. איפה צ'ארלי? זאת שיש לך עליה קראש? מה? מי אמר לך את זה? אנרגיית הבוק כמעט התרוקנה. הזדמנות אחרונה לתפוס אותו. היי! אני כאן! קבל את זה! הכוח שלו עוזר! זה תלוי בך, קראש! לגדול, מייק! של גוסט פורס, תראו את השעון שלי ואת השריון שלו, אותו גוון של כחול, רוץ! טוב, זה היה כישלון גמור, והמסכה עדיין אצל ולדובסקי. אתה מתכוון למסכה הזאת? איך בדיוק? אני טיפוס עם יכולות רבות. רגע, עולה לי עכשיו עוד רעיון. עזוב, אחינו, תן לי לנסות. ליב, בבקשה, היי, לא. צ'ארלי, ידעת שמייק שלנו גם מעריץ שרוף של קראש, ושהוא מצרים העתיקה? שיו, איזה קטע, באמת? היי, מייק, אולי נלך אליך ונראה את המסכה הזאת שבאוסף של אבא שלך. מתברר שהיא הייתה של פרעה השני. היא רצינית? ברצינות? כן, זה באמת מגניב.